אהלן, שלום לכולם. טוב, האמת שביקשו ממני כמה אנשים להכין וידאו. אני מוסיף קצרצר על נושא הכבלים המאוזנים, הכבלים הלא מאוזנים. בזה אני אגע גם בנקודה שכל הזמן יש פה ויכוחים בפורום הזה לגבי PL סטריאו ו-TRS וכל מיני דברים כאלה, או מושג כזה שנקרא XLR סטריאו, ואני אגיד לכם איפה יש רק אחד, יוצא דופן אחד, אבל שבעצם XLR זה מונו מאוזן. אז בואו נתחיל נקרא לזה הבנה מאוד מאוד בסיסית שאני לא אכנס אליה היום בעומק, אבל תדמיינו שנגיד שני כוחות פועלים אחד כנגד השני, כלומר נגיד רמקול דוחף תדר 50 הרץ, אוקיי? דוחף אותו נגיד משמאל לימין, והרמקול שנמצא אחר במרחק של מטר, באותו הזמן בדיוק דוחף גם את ה-50 הרץ הזה באותה עוצמה לכיוון שמאל. אחד דוחף לימין, אחד דוחף לשמאל. אז מי שיעמוד ממש באמצע, כלומר ששני האותות האלו יגיעו לו לאוזן בצורה שווה, יראה שהוא בעצם לא שמע כלום. כן, כמובן שזה לא מציאותי לנו, כי האוזניים שלנו יהיו המפריד בין הרמקול הימני לרמקול השמאלי, אבל אם יכולתי לשים שם איפשהו במרכז מכשיר מדידה, אז אני אראה שאין שם סאונד באותו המקום. הסאונד יכול להיות טיפה ימינה, טיפה שמאלה, במקום שהרמקול הימני אני משיג אותו באיזה אלפית שנייה מהרמקול השמאלי או להפך, אבל באותה נקודה ממש ממש באמצע, באותו התדר, באותה עוצמה, לא יהיה שום סאונד. מי שמתעסק עם נקרא לזה תוכנות אודיו דיגיטליות כמו קיובייס, פרוטולס, you name it, כל התוכנות האלו, ויקח כל סיגנל, אוקיי? וישים אותו אחד עם פאזה נורמלית ישרה, ואחד הוא יהפוך לו את הפאזה או את הפולריטי שלו, והוא ילחץ פליי, הוא לא ישמע שום דבר. הסיבה, כמו שאמרתי לכם, פשוט בדיגיטל זה עובד במדויק, אין מה לעשות. אחרי שההקדמה הזאת, אנחנו נגיע להסברים בין כבל מאוזן ולא כבל מאוזן, וגם תבינו למה הקדמתי לכם את ההקדמה הזאת. אוקיי, בתמונה שלפניכם, מצד שמאל, יש לנו את המקור, כן, שמייצר את הסאונד, קונטרולר, גיטרה, מערכת סטריאו, פטיפון, מה שאתם רוצים, אורגן, מה שאתם רוצים. במידה ולאותו המקור יש יציאה עם כבל שהוא לא מאוזן, ומה זה כבל לא מאוזן? זה כבל בעל שני גידים. גיד אחד מעביר את האות, וגיד אחד הוא נקרא לזה הערקה, תקראו לזה גראונד, תקראו לזה הכבל שמחזיר את האות, you name it. השני חוטים האלו, אוקיי? במידה ויש חשמל או רעשים, נקרא לזה רעש, כן? אבל קוראים לזה רעש בגלל שזה משהו שהוא לא מסודר, באותו המקום או על אותו תשתית או על אותו הקווים של חשמל, של סאונד או מה שלא יהיה, הרעש הזה ייכנס לתוך הכבלים והוא יורגש באינפוט, נגיד במגבר. עכשיו, ממה יכולים להיווצר הרעשים? יכולים להיווצר מכל מיני מגנטים, מחשמל אלקטרוסטטי, מהברזלים של הבמה, הוא יכול להיווצר ממנועים, ממזגנים, מפנים שמחוברים על אותה תשתית חשמל, ביחד עם הקונטרולר שלכם, עם המיקסר או מה שלא יהיה. כל מיני דברים כאלו שמייצרים חשמל כזה. החשמל הזה נכנס לכבלים,
ואם הכבל הוא מאוד מאוד קצר, מטר, 2, 3, יש אומרים אפילו עד 5, אז רוב הסיכוי שהרעש גם לא יורגש. לא יורגש כוונה בהגברה שלו. זה לא שלא נכנס רעש, הוא פשוט לא מורגש. הוא לא מורגש, אלא אם כן המגנט יהיה ממש יישב שם על הכבל, אבל לא מצוי כל כך. טוב, מה עושים אבל יש לנו רעשים? יש רעשים, יש בבמה מאווררים, יש כבל עם חשמל, חיברו אותך לקו ביחד עם מזגן, אני לא יודע מה. הפתרון הוא כבל מאוזן. ואיך פועל הקסם בכבל מאוזן שלא יוצא לי אותו הרעש לרמקולים, אין לי את הבזזז הזה ברמקול. אז הפטנט הוא, בהתבסס על מה שאמרתי לכם בהתחלה, בהקדמה, לגבי איך עובד פחות או יותר עוד סאונד, אז יש לנו אותו דבר פה בתמונה, אתם רואים, source, זה המקור שהוא נגיד, לא ניקח גיטרה, כי היציאות של הגיטרה הן יציאות לא מאוזנות ואז צריך DI, אבל אנחנו נגיד ניקח קונטרולר שיש לו יציאות RCA. אז פה יש לנו קונטרולר עם XLR. יפה, זה קונטרולר יותר מתקדם, וה-XLR הזה הוא מורכב בעצם משלוש חוטים, אוקיי? יש לו שני חוטים שמעבירים את האות, אוקיי? ויש לו חוט, שכמו שאמרתי לכם, תקראו לו איך שאתם רוצים, גראונד, הרקה, החוט שמחזיר מינוס, אפס, מה שאתם רוצים, הוא מחזיר את האות בחזרה למכשיר. וכי חייב סירקולציה, כן? כמו שאתם יודעים, חייב סירקולציה במערכות חשמליות, אלקטרוניות. אז מה הקסם? איך הקסם קורה? הקסם קורה בזה שכל מכשיר שיש לו יציאה מאוזנת, הוא לא שולח את אותו האות פעמיים ישר, אלא הוא שולח אות אחד בצורה ישרה, כמו שהוא צריך לצאת, עם הפאזה שלו ב-0, ב-100%, והוא שולח כבל אחד שהפאזה שלו היא הפוכה. ומה שזה נותן לנו, כמו שאתם רואים פה בציור, הסיגנל הכחול זה פאזה אחת, שמתחילה מ-0, עולה ל-90 מעלות, 180 מעלות, יורדת ל-270, נמצאת בחזרה ב-360 שזה ה-0, והקו השני, הירוק, המינוס, הוא כאילו ההפוך שלו, אוקיי? הוא ממש הפוך. עכשיו, בעיקרון, הכבל הזה מטייל איפה שהוא בבמה, מהמיקסר עד למיקסר אומנים, עד לרמקולים, עד למה שלא יהיה, והרעש כן נכנס, הרעש זה מה שאתם רואים שם, הנויז, כל האפור הזה, המגעיל. והנויז הזה, הרי הוא נכנס הרי לשני הכבלים בצורה זהה. הוא לא יודע להפוך את הפאזה שלו בזמן שהוא נכנס לכבל. הוא נכנס עם שני פאזות, אוקיי? מתואמות לתוך הכבלים. זה זורם על הכבל, מגיע למכשיר שמפענח עכשיו את האות. כלומר, זה יהיה רמקולים, זה יהיה מיקסר אומנים, זה יהיה כל מכשיר אחר. מה שעושה המכשיר בצד השני, שיש לו כניסת XLR שהיא כניסה מאוזנת, הוא לוקח את הסיגנל של הירוק, נגיד, אוקיי? והופך אותו בחזרה. מה שאני מקבל זה בקו האדום, אוקיי? בחוט האדום נקרא לזה, בחם, בסיגנל פלוס, אני מקבל פאזה מסודרת, אחת, כאילו אני בכבל לא מאוזן, אוקיי? סיגנל. הנויז, בגלל שאני הפכתי את הפאזה בכבל הירוק במינוס, אז הסיגנל עצמו שיצא לי מהמכשיר, הוא יתהפך ונהיה מתאים לסיגנל שבאדום, אבל הסיגנל בירוק עכשיו הופך להיות הפוך מהסיגנל של האדום, של הרעש של האדום. אז יוצא לי שהפאזות יהיו הפוכות בנויז, ברעש. ברגע שהסיגנל יהיה הפוך, הרעש יהיה הפוך בפאזות, הן מתבטלות. כמו שהסברתי לכם, כל זמן שהאותות הם מנוגדים, התדר, ממש על אותו תדר, באותה עוצמה, באותו מהירות, באותו ממש, על הפאזה ממש, כן? על הטיים שלו, אז האותות מתבטלים. וככה, בעצם הרעש, אני מבטל אותו, בלי בעצם לעשות משהו מיוחד. זה ההבדל בין כבל מאוזן לכבל לא מאוזן.
עכשיו, בעיקרון, יש לנו במיקסרים, כל הכניסות של ה-XLR הן כניסות מונו, מאוזנות, כולם. אבל יש לנו כניסות קומבו, שהן TRS. ה-TRS הזה יודע לפעמים לקבל סטריאו. מה זה TRS? זה בדיוק, כן, מה שאתם קוראים לו PL סטריאו, אז זה לא PL סטריאו, זה TRS. זה כבל שיש לו את אותו הפטנט, כן, כמו ל-XLR, שיש לו הרקה 1-0, או מה שאתם לא תרצו לקרוא לזה, עם שני גידים של כאילו פלוס ומינוס, שכשאני משדר ממקור אחד מאוזן, זה מתהפך והופכים אותו בצד השני. להבדיל מסטריאו, שבסטריאו נכון שזה כאילו אותו ההתקן, זה אותו התקע עם השלוש, נקרא לזה מגעים, כן? הסליב, טיפ ורינג, אז אני, שמה זה 0-1 עם שתי אותות, left right, אבל הן לא מאוזנות. זה דבר שצריך להבין, שסטריאו זה לא מאוזן. ואיפה יש לנו את ההמצאה המוזרה הזאת, שזה XLR סטריאו? אצל חברת ברינגר יש להם מכשיר PM1 או PM2, כן? שזה כמו private monitor, זה מה שקוראים האינר הזה שבא מאחורה, שאתה צריך להתחבר אליו עם סטריאו, ואז הוא יודע לשדר באוזניות של האומן סטריאו. במידה והאומן רוצה סטריאו, יש לו כפתור בפנים שמפריד אותו מסטריאו. כמובן שאם אתה תשדר לו מונו, כמו לכל מוניטור טוב שבעולם, אז הוא ישמע במונו בשני האוזניים. אבל אתה יכול כן לשדר לו סטריאו, והם עשו את זה בצורה של סטריאו. הסטריאו הוא לא הכבל, אוקיי? הסטריאו הוא לא הטיפ, ה-TRS. הסטריאו הוא הטכנולוגיה שנמצאת בין מה שאתם שולחים לבין המכשיר הקטנצ'יק הזה, שיודע לקבל בכניסת קומבו, בכניסת XLR, סליחה, לקבל את השלושה גידים ולהגיד לו פעם או שזה מונו מאוזן או שזה סטריאו. אבל הכבל עצמו הוא אותו כבל. המיקסר שאתם תשדרו ממנו למכשיר הקטן הזה, תמיד ישדר מונו, אלא אם כן תרצו לעשות שני כבלים, סטריאו, משני אוקזילרים וכו', אבל זה לא הנושא של ההקלטה של היום. אם יש לכם שאלות, אם יש לכם הערות, מה שאתם רוצים, אני פה. שיהיה לכם יום נפלא.